מה אתם עושים? ארז ואייל, דר, מה אתם עושים? תזרי, דר, תזרי. סליחה. למה? תכתצי גם כן. יום מולדת. הפצנים. אייל, תעשה שלום. שלום, שלום. ביי ביי. שלום, ביי ביי. ביי ביי. אייל, איפה האף? איפה האף? לא, איפה האף? איפה האף? אייל. למי היה יום הולדת היום? יופי, מטוסיק. הוא יורד. כל הכבוד לילדים. אייל. אוי, זה נראה חיבוק. עכשיו חיבוק. של מי הסנדלים האלה? אחד. נותנת לו אחד? דדי הושיט לו את ידו דרך סוגי המיטה. הקדמים והחוצים מתקרב לאט לאט. יש כאן מגן. ארז, מה עשיתם היום בגן? השתוללנו. השתוללתם? הבאתם צעצועים? כן. איזה צעצוע הבאת? שאל דדי. איזה צעצוע הבאת לגן, ארז? לא לשים עליהם. אמר שמולי כיפות בכלל. ואתה חושב, לא מצחיק. תראה את השערות שלך. לא כמו קוצים שלי. אייל. תנפל כמו כדור. אייל. תראו אותי. תראו אותי. מה אתה עושה, ארז? וכמובן שלא יצליח. גולי כיפות עמד על רגליו וצחק. והם חלפו מאוד. ואז אמר גבי גולי כיפות. אייל, מה החברים עושים? אייל, מה אתה עושה? אייל, תראה. אני פה. מי זה? דר. כן? אני הכי אוהב את הרינס. עם החלק הראשון של דודו. עם היד הזה, שקוראים לו דודו. כי זה אני.
עכשיו אני... רגע. אייל. אייל. אייל בבת שלו. הוא דופק. הוא דופק. במה הוא דופק? הוא דופק. בוא, בוא אייל. בוא, בוא. בוא, תן לי חיבוק. אייל. יד. מעולה. בוא אייל, תרד. לא, דר, תרדו, תרדו. תרדו. לרדת בזירות. אייל. אייל. אייל, בוא. בוא, תתן לי חיבוק. תן לי חיבוק. תן לי חיבוק. אוהב לי הבדל. כן, אכלת יותר מדי עוגות? כן.